שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי ואני פה עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-10 ל-17 בפברואר, והנה ג'ורג'יה בא להגיד שלום, שלום ג'ורג'יה. כן, מה? אמרנו כל מה שהיה בקשר לשבוע שעבר, אנחנו מדברים על השבוע הבא. ג'ורג'יה מזכירה שיש ליקוי שמש השבוע. מה עוד ג'ורג'יה? זהו. אז אנחנו נדבר גם על הליקוי חמה שמתרחש השבוע שבא עלינו לטובה. אני מצטער אם יש קצת רעש מהכביש שמרגיש לי סואן מדי הבוקר. שומעים את זה? אפשר לחשוב על זה בתור ג'ונגל עירוני, אבל בואו ככה נדבר על השמיים ולא על הארץ. קודם כל אני רוצה להודות לכם על כל התגובות שלכם, אני רוצה להודות לכם על כל השיתופים שלכם, אתם מרגשים אותי, הלייקים שלכם. מאז שהאלגוריתם של פייסבוק השתנה, הצפיות של הסרטונים האלה ירדו ברמות חסרות תיאור, ודווקא בגלל התגובות שלכם, ודווקא בגלל השיתופים שלכם, הצפיות של הסרטון התחילו לעלות. אז תודה רבה ותמשיכו ככה. בעשירי לחודש, יום שבת, ונוס נכנסת לדגים, דיברנו על זה כבר בשבוע שעבר, כשוונוס נמצאת בדגים, היא מרגישה שם טוב, אולי טיפה טוב מדי, נורא נעים לה שם, עד כדי כך שהיא הופכת להיות מאוד אופטימית, אולי טיפה נאיבית אפילו, יכולה להתחבר עם אנשים שלא כל כך טוב להתחבר איתם, להיות פחות זהירה ולהיות הרבה יותר מדי רומנטית גם לטובתה האישית. מה שכן, כל הרומנטיקה הזאת יכולה להיות לנו מאוד נעימה במערכות יחסים טובות וחיוביות שיש לנו בחיים, אנחנו רק צריכים להישאר ריאליסטים, זה הכל. באסטרולוגיה העתיקה, כמובן שוונוס נחשבת נעלה בדגים ויכולה בעצם להוציא את הסיפוק שהיא באה לתת בצורה הטובה ביותר. אז יש לנו כמה שבועות שיחסית הסיפוק שלנו יכול להיות יותר בשנטי ובסבבה מהלחץ הזה והכבדות הזאת שאנחנו הרגשנו בחודש האחרון ושתעבור כבר. בסוף השבוע הזה, כלומר ב-17, מגיע לדיוק אספקט שאנחנו נרגיש לאורך כל השבוע, שהוא אחד, האמת, אחד האספקטים הסנועים עליי. מרס במרובה לנפטון. זה אספקט שמציב אותנו מול האימפוטנציה של עצמנו. זה אספקט שנותן לנו להרגיש לפעמים כאילו אנחנו לא באמת עוצמתיים בחיים שלנו, כאילו יש דברים שהם הרבה יותר מדי חזקים וגדולים מאיתנו, שאנחנו לא יכולים לשלוט בהם או לצפות אותם, שמטלטלים אותנו ויכולים אפילו לייאש אותנו ויכולים לגרום לנו גם לעשות דברים שהם לא לטובתנו העליונה ביותר, שהם בעצם חלק מההרס העצמי שלנו. אנחנו הופכים להיות הרבה יותר רגישים בזמן הזה לכל סוג של סם. אני לוקח גם אלכוהול כסוג של סמים, אוקיי? וכמובן שגם מריחואנה, ובכלל כל מה שאנחנו מאכלים בזמן הזה הגוף שלנו יותר רגיש אליו. אז מאוד לשים לב לאוכל ולשתייה שאנחנו צורכים בשבוע הזה, ואם אנחנו צורכים את האוכל והשתייה הזאת או כל חומר שאנחנו צורכים, יהיה אשר יהיה, האם אנחנו צורכים אותו בגלל שאנחנו בורחים ממשהו ורוצים לשכוח ממשהו, או שאנחנו משתמשים בזה להזנה? יש הבדל עצום בין השניים. באנגלית זה are we using it or utilizing it or abusing it. אז לשים לב לדברים האלה, וגם לשים לב למצב רוח השבוע. כפי שאמרתי, ונוס באה לעזור לנו לעשות אותנו קצת יותר נעימים ורקים, וזה טוב. העשירי לחודש הוא גם יום שהירח בו נמצא במרובה לחירון. תמיד שהירח במרובה לחירון, להיזהר. אנחנו יכולים להיות, אופס, זנב. אנחנו יכולים להיות יותר רגישים בעצמנו, וגם לפגוע באחרים יותר בקלות. אנחנו יכולים ככה להתמודד עם הכאבים הרגילים שלנו, עם הכאבים הידועים שלנו ביום הזה. ב-11 לחודש, מרס יהיה על אנטארס. אנטארס הוא אחד מכוכבי המלכות העתיקים. הוא נמצא במזל עקרב. ואם אתם יודעים, אז השם של מרס העתיק זה ארס. ואנט ארס זה זה שנמצא אל מול מרס. הוא אדום גם כן, ובהיר כמעט כמותו, אם לא יותר, וגונב את ההצגה הרבה פעמים.
וכשמרס והוא מתחברים, אנחנו יכולים להיות עצבניים, מיליטריסטים, אגרסיביים ואימפולסיביים יותר בתגובות שלנו. זה כאילו אנחנו חיברנו מרס בריבוע. והוספנו לו גם יופיטר שמרחיב ומעצים את כל העניין הזה וכאילו שם אותו על, על סטרואידים. אז באמת ב-11 לחודש, יום ראשון, לשים לב לקריזיונריות שלנו, לשים לב לאגרסיות שלנו, בכלל לשים את כל הצד הגברי שלנו בתחת בחינה באותו יום. הירח גם יהיה על שבתאי באותו יום, זה בכלל עושה אותנו ליותר, זה לא סתם ירח, זה ירח בגדי. עכשיו אני חייב להתנצל, שבוע שעבר אני אמרתי לכם שיום רביעי בלילה זה יום מצוין לאירוח וזה יום מצוין לצאת, שהירח היה בצמידות ליופיטר, ובדרך כלל שהירח בצמידות ליופיטר זה באמת ככה, אבל הירח היה בצמידות ליופיטר באקרב. אז לי לפחות זה היה ערב מאוד אקרבי, מאוד וולקני באופי שלו. אתם יודעים שלאקרב יש את העניין הזה להעלות את הדברים ממתחת לפני השטח אל פני השטח בצורה שהיא קצת וולקני, ויופיטר מעצים ומגדיל את זה, וזה מה שהיה אצלי. ואמרתי, אוי ובוי, כל הצופים והצופות שלי, ואני אמרתי להם, תעשו כפר. תראו, זה כן היה יכול להיות ערב נהדר במובנים של סקס או אינטימיות, אבל אני לא בטוח שההצעה שלי להגיד לכם לארח באותו יום הייתה ההצעה הנכונה, אבל ככה אני מתנצל. אז בואו נראה רגע, איפה היינו? היינו ב-11 לחודש, הירח בגדי, כבר ירח קר ושופט, בצמוד לשבתאי, הכוכב השלט של גדי. אז יש לנו את זה בריבוע כאילו, להיזהר, לא להיות שופטים מדי, לא להיות קרים מדי, להחליק פינות ולזרום, 11 לחודש, כן. 12 לחודש, הירח שוב נמצא בגדי, אבל הפעם הוא על פלוטו. אז כאן אנחנו אומרים, לא להיסחף לתוך הדרמה, ולהיות הרבה יותר הגיוניים מהרגיל, אבל לא קרירים מדי. ב-13 לחודש, הירח עומד במרובה לאורנוס, זמן שהסבלנות והסובלנות שלנו הרבה יותר קצרים, הפתיל שלנו קצר, אנחנו יכולים לצאת על אנשים, ואנשים יכולים לצאת עלינו, אז לשים לזה לב. באותו יום גם מרקורי נמצא במרובה ליופיטר במדויק, ולכן זה יום שבמיוחד, בכלל כל הימים האלה, אבל זה במיוחד, יום שאנחנו צריכים לשים לב מה אנחנו מוצאים מהפה, איך אנחנו אומרים אותו, והאם באמת יהיה לזה השפעה טובה לאחר מכן. ב-14 לחודש, יום רביעי, סורי, אין לי שום דבר מיוחד להגיד על השמיים. יום חמישי, קוראים המון דברים בשמיים, ה-15 לחודש. קודם כל, יש לנו ירח חדש בשמיים. אתם יודעים, תמיד, ירח חדש, זמן של החתמה אנרגטית. בימים לפני, יומיים לפני, יומיים אחרי, וכמובן, בירח החדש, מאוד לשים לב להיגיינה הרגשית והמנטלית שלכם, כי כל מה שעובר בכם בימים האלה נשאר איתכם למחזור הערכי של 28 וחצי ימים. באותו יום, טיפה מאוחר יותר, יש לנו גם ליקוי שמש חלקי שלא יראה מישראל, הוא יראה מעל אנטרקטיקה וצ'ילה וארגנטינה, אבל לא כאן. זה יהיה ב-27 מעלות דלי, זה הליקוי המשלים לליקוי שהיה באוגוסט, הליקוי האמריקאי הגדול שהיה באוגוסט בשנה שעברה. יכול להיות שנושאים שעלו אז יחזרו גם עכשיו בחיים שלכם, וזה המשך של אותו סייקל, של אותו מחזור של ליקויים, והוא נמצא בדיוק הפוך למקום שבו היה הליקוי באוגוסט. אז כל הציר הזה של דלי, סוף דלי, סוף אריה, סביב המעלות של ה-27-28 או 26-28 יותר נכון, אם יש לכם שם כוכבים או במרובה לנקודות האלה, אתם תושפעו יותר מהליקוי הזה. הליקוי הזה מתרחש בצמידות למרקורי, בצמידות לג'ונו, בצמידות לאיג'יה, ובמרובה ליופיטר באקרב. ומה כל זה אומר בעברית? ליקוי שמש הוא זמן, הוא אפשרות בשבילנו לשנות את הדרך שבה אנחנו יוצרים ועושים בעולם, לשנות את מי שאנחנו. וכאשר הוא נמצא בדלי, יש פה את העניין של מה התפקיד שלנו בתוך הקבוצה, מה אנחנו עושים למען האנושות, מה אנחנו עושים למען המטרות ההומניות החברתיות הגבוהות, למען קידום האנושות וקידום העולם הזה לעבר עתיד טוב יותר. בצמידות למרקורי, כמובן שהניווט שלנו, המחשבות שלנו והמילים שלנו מאוד משנות פה הפעם.
באיזה מילים ובאיזה מחשבות, באיזה אידיאולוגיה אנחנו תומכים. מה אנחנו אומרים? האם אנחנו נאמנים לאידיאולוגיה הזאת? האם אנחנו עומדים מאחוריה? או שאנחנו מתקפלים מהר? ג'ונו. ג'ונו הרי הרה, אשתו של זאוס, לא אוהבת שאנחנו מתקפלים. היא אומרת, אם אתה נאמן למשהו, תהיה נאמן אליו עד הסוף. בגלל זה היא גם אלת הנישואין. והיא שנעה שבעלה זאוס עשה כל מיני שטויות עם כל מיני נקבות אחרות באולימפוס ומחוצה לו. אז יש פה עניין של נאמנות. האם אנחנו נאמנים לאידיאולוגיות שלנו? האם אנחנו הולכים את ה... האם הפה והלב שלנו שווים? האם תוכנו כברנו? האם אנחנו עושים את הדרך שאותה אנחנו כל כך אוהבים להטיף? והאיג'יה, אלת הרפואה, מדברת שוב על ההיגיינה של העולם, על ההיגיינה של האנושות, על ההיגיינה של החברה, כמה אנחנו בריאים וכמה עוד יש לרפא. במרובה ליופיטר באקרב, יש פה גדילה שיכולה להיות ממאירה, שיכולה להיות סרטנית, גדילה שהיא לא מבוקרת, גדילה שיכולה להמית אסון אם אנחנו לא נשים אותה בפרופורציות. ותוך כדי ההתמודדות עם הבעיות של הגדילה הלא פרופורציונלית האלה של מה? דלי, האנושות, אנחנו מתמודדים עם הרבה בעיות שלא היינו מתמודדים איתן אם הגדילה הזאת הייתה פרופורציונלית ובסדר. אם היה שליש מכמות האנשים שיש על הכדור הזה, אז קודם כל כשהיינו רואים בן אדם זה היה מאורה מרגש. ושנית, לא היה לנו את הבעיות של צפיפות, של מחסור באוכל, של זיהום, של דילול בקרקעות ובמשאבים. כל הבעיות האלה לא היינו מתמודדים איתן. אבל דווקא כיוון שיש פה כזאת צפיפות וכזאת גדילה, אנחנו מתמודדים עם בעיות אתיות ומוסריות שעושים אותנו בסך הכל לזן הרבה יותר משובח בסוף הדרך. ביום שישי ה-16 לחודש הירח יהיה אלפורמלט, אחד מהכוכבים המלכותיים של פעם, משוייך אל דגים או אל דלי, כוכב שיש לו איכויות של אמנות ורוח ואולי קצת בלבול, קצת קסם, קצת לא קשור לזמן ולמרחב. הרבה מהתכונות הנפטוניות והיופיטריאניות נכנסות לתוך הכוכב הזה. אז יום שישי הוא יום מצוין לצאת לטבע, הוא יום מצוין ליצירה, הוא יום מצוין לעשייה אמנותית או רוחנית, להתחבר למוזות, להתחבר לצד השני, או פשוט לנוח ולהתנתק. וכמובן ליצור, ליצור, הוא יום מצוין לקומפוזיציה, למשל אם אתם מוזיקאים. וב-17 לחודש, מרקורי כוכב הניווט שלנו ייכנס לדגים, הוא קצת עבוד שם בדגים, הוא מתפזר טיפה, הוא לא כל כך בטוח שהוא יודע מה הכיוון הנכון, וזה עוד פעם מאתגר את מה שהיה לנו כמה ימים קודם. האם אנחנו עומדים מאחורי האידיאולוגיות שלנו? האם אנחנו בטוחים שהדרך שלנו נכונה? האם אנחנו צריכים לשפר את דרכנו? אז יש לנו כמה שבועות לתהות על זה ובאמת לחשוב מבפנים החוצה מה נכון לנו ואיך להמשיך את דרכנו קדימה. תנו לעצמכם להתמהמה בשבועות האלה. עשו את התהליך הרגשי והחשיבתי הזה למען תפתח רגליכם בצעדיכם להבא. המרקורי הזה שנכנס לדגים נמצא במצב מאוד מיוחד שנקרא צמידות עליונה עם השמש או קזימי. זה זמן שבו הייתי מאוד מציע לכם, 17 לחודש שבת הבאה, לעשות איזשהו טקס אישי, ויזואליזציה של איך אתם רוצים שכמה חודשים הקרובים יתקדמו ומה הייתם רוצים לבסס בחיים שלכם, איך הייתם רוצים לשנות ולקדם נושאים בחיים שלכם, לתאר את זה באמת בעיני רוחכם ולבקש שזה אכן יקרה. הירח באותו יום נמצא גם על נפטון, אז בכלל כמו ביום שישי, זה יום שאנחנו יכולים לעבוד נהדר עם המוח הימני שלנו, פחות עם המוח השמאלי, לא לעשות שום דבר שקשור לאנליטיקה ולתרגילים חשבונאיים או הגיוניים מדי ביום שבת, אבל הוא גם יעמוד במרובה למרס ויפעיל את כל המרובה של נפטון מרס הזה שדיברתי עליו בתחילת הוידאו. אז זה יום רגיש, לשים לב לעצמכם, לשים לב לרגשות שלכם, לדעת להרחיק את עצמכם קצת מהמקום הזה, ולהישאר במקום שהוא יותר סטוי, יותר שקט, יותר שלב. נפתחים קורסים בקרוב, דרך המחשב או דרך הטלפון, וגם קורס פרונטלי, אם אתם רוצות או רוצים ללמוד אסטרולוגיה התפתחותית איתי, זה הזמן ליצור איתי קשר, וכמובן לייעוצים אישיים, אני תמיד פה, כל שאלה שיש לכם. תודה, תודה על הלייקים, השיתופים והתגובות, ושיהיה לנו שבוע מצוין ומוצלח. להתראות.